Lass mich. Yes. Rein. השלב הראשון מבחינתי בכל מחקר הוא הכרת המכלול והבנת הרציונל העומד מאחוריו. ואיזה דרך טובה יותר להכיר את המכלול של החברה ואת הרציונלים שבהם היא אוחזת מאשר תצפית מעשית בליבה הפועם. המפעל הוא אכן ליבה הפועם של החברה, שהיא מפעל חיי, שכולי לב בעצמי. מקסים. המעבדות המפורסמות שלו נמצאות בקומה 4. מה זה, מה ששם? כן, אפשר לעלות משם. אוקיי, נמשיך? כן, כן, בהחלט, בבקשה. רק איפה השירותים? קצה המסדרון, שמאלה. תכף חוזרת. בבקשה.